הנה, זהו. אבל ככה. הנה ככה, אתה רואה עכשיו ככה. То, дорогие друзья, родственники, я хочу сказать большое спасибо вам за то, что вы пришли сюда. תודה רבה לכולם שבאתם, ולמעשה גם אני אעשה סיום מסכת, זבחים, זה דף יומי, ומדובר על מסכת הזו, זבחים, למעשה מקום הזבחים זה הכוונה, זה מקום ששוחטים שם שחיטה, זה נקרא זבחים. ואיפה שוחטים אותו? במקום בארץ ישראל, במזבח, בצפון. יש מזבח גדול, מזבח הזה גדול שזובחים שם כל הזבחים. אדם עשה עבירה כלשהו, הוא חייב להביא, הוא מוכרח להביא את הקורבן. מה הסיבה שמביא קורבן לשם? כי בשביל לכפר על העוונות שלו. היום אנחנו לא יכולים לכפר על עוונות רק על ידי תפילה, או על ידי צדקה, או על ידי תפילה, ממון כמו שדיבר יהודי פה. וזה הדברים העיקריים שיכול בן אדם לכפר עליו. אם יש קושי בחיים זה בגלל שאנחנו נותנים מספיק להתחפר על עוונותינו. אבל כל אחד עושה את התיקון, משתדל לעשות את זה. בפרק ראשון יש הרבה פה פרקים, 5 פרקים. בפרק ראשון מדובר על סוגי קורבנות. עולה, נקרא עולה, שכל הקורבן הזה לעולה. הכוונה מנחה, שלמים, חטאת ואשם. 5 דברים שאנחנו קוראים בשחרית בבוקר. עולה, שלמים, חטאת ואשם. וחובה על כל בעלי חטאים, זקנים, אפילו כהנים, מצוות, תקראנו לפי סוג הצורך. יש זקן שהוא גם לא עושה איזושהי עבירה, חובה על כל אחד להביא את הקורבן.